טוב, יש עוד בעיקרון שתי דוגמאות שאנחנו רוצים לדבר עליהן. דוגמה אחת היא על חברת ניהול, ודוגמה שנייה היא על קבלן. בנושא של החברת ניהול, מה שחשוב להבין זה שאם אתם מחליטים לעבוד מול יזם, אז תנו ליזם להתמודד עם החברת ניהול. במידה ואתם לא עובדים עם יזמים, עם יזם, ואתם רכשתם את הנכס באופן עצמאי, אז כמובן תעבדו בישירות מול חברת הניהול. פה ליונתן יש איזשהו סיפור קטן על זה, אז אני רוצה שאתם תשמעו על זה. כן, הסיפור הוא מאוד מאוד פשוט. מה שאלברט אמר, היה לי מקרה שבעצם רציתי לעזור למשקיע שהוא עמד מול החברת ניהול, והוא אומר לי, אוקיי, בוא תתנהל מולם. וישבתי ועשינו הכל בצורה מסודרת, שלחתי לחברת ניהול ודיברתי איתם, הוא אומר לי, אני אחזור אליך, תיאמנו שיחת ישיבה, ואז המשקיע החליט לשלוח עוד במייל בשביל לשבת להם על עברית, שהדברים יסגרו, ופה בעצם זה נסגר. חברת ניהול אמרת, אני לא מתנהלת ככה, וזה תקף גם בישראל, אבל בארצות הברית זה חברות ניהול, וזה יכול לפגוע לכם בהשקעה, הדבר הזה. תחליטו מי עומד בפרונט, תנו לו לנהל את זה. יש בעיות, תחליטו ביניכם. אם לשנות או לא לשנות את זה, כי ככה פשוט הוא אמר, אני לא יכול להתנהל מול שני אנשים, זה לא יעבוד ככה, וזה גם הגיוני. אז זו דוגמה אחת, וזה טוב גם למשקיע ובטח גם ליזם, בשביל לא לגזור לכם זמן מיותר וכאב ראש. הדוגמה הנוספת בנושא הזה, זה העבודה עם הקבלן. בדיוק היה לנו מקרה פשוט דומה, ששותף שלנו ישראלי, שהוא יזם, שרצה לשים קצת לחץ על הקבלן מבחינת הקצב עבודה, ואמר למשקיע גם ליצור קשר עם הקבלן. אז אני חושב שזה גם לא נכון, זה לא מוסיף ערך, זה להפך, דווקא באוכלנו הנושא הזה, וחשוב מאוד שבאמת יהיה רק גורם אחד שיתנהל מול הצד האמריקאי שם. אתה רוצה להוסיף על זה משהו? לצד הזה של הקבלנים אני לא חושב שצריך להוסיף משהו מיוחד, אני חושב שכן. רוצה לתת עוד דוגמה? יאללה, דוגמה של העורכי דין. של העורכי דין. הרבה ישראלים מאוד אוהבים גם בארץ, הרי לאיים. אני חושב שלאיים זה בסדר, אבל פעמיים לא יותר מזה, כי מעבר לזה זה כבר, אתה יודע, זאב, ואין זאב. אז זה ממש ככה, חבר'ה, אתם רוצים עורך דין? תגידו, חבר'ה, אין לנו ברירה, תלכו בטוב, אין לנו ברירה, אנחנו מגיעים לשם כי אין לנו פתרון אחר. אם אתם לא עוזרים לנו לקבל פתרון מסוים, בין אם זה ביטוח, בין אם זה כל דבר אחר, אז אנחנו נפנה לבעל מקצוע שזה בדרך כלל עורך דין, שזה התפקיד שלו. בדרך כלל אתם פונים לבעל מקצוע, אל תאיימו לפני שבדקתם, דברו עם בעל מקצוע, גם יגיד לכם מה להגיד. כן, אני אומר, פעמיים איימתם, פעם שלישית פשוט תפנו לעורך דין, אבל תחשבו טוב טוב אם זה מה שאתם רוצים, כי זה אף פעם, גם בארץ, בכל מקום, זה מלא הוצאות כספיות והרבה כאבי ראש, ואתם לא יודעים, אתם יודעים איפה זה מתחיל, אתם לא יודעים איפה זה נגמר, אתם לא מכירים את הצד השני. אני חושב שתמיד אפשר לפתור את הדברים, אבל כן יש מקרים שצריך עורך דין, קחו בעל מקצוע שמבין. בארצות הברית זה לא זול, זה לא ישראל, זה יותר יקר הבסיס, בלון רן אולי בתוצאה הסופית זה יותר זול, אבל הבסיס עצמו הם רוצים הרבה יותר כסף. אז מה שאני בא להגיד, אם נעשה סיכון, גם בארץ, העסקים וגם בחול בעיקר זה מערכות יחסים. ברגע שאתה יודע שזה מערכות יחסים, אתה יודע שזה אנשים, ברגע שאתה יודע שזה אנשים, אתה יודע שזה ארצות הברית, זה הבדלת תרבויות. קחו את זה בחשבון שיש הבדלת תרבויות, אז אותו בן אדם שאתם מדברים איתו, תגידו, תקשיב, אני באתי ממקום אחר, תגיד לי מה אתה מצפה, איך אתה מצפה שאני אתנהל, אני אגיד לך מה אני רוצה, תעשו תיאום עמדות, יהיה לכם הרבה יותר קל להתנהל, בין אם זה חברת ניהול, בין אם זה קבלנים, בין אם זה חברת ביטוח, אפילו אם אתם מתקשרים אליהם, מול מי אני עומד, אתם שואלים, פשוט תשאלו את השאלות, הכי חשוב תהיו נחמדים. הם לא אוהבים חוסר סבלנות, בארץ מכירים את זה, הם לא רגילים לזה שם. שם הם יכולים מצד אחד לחייך אליך, מצד שני ללכלך עליך. בארץ הוא לא יעבוד לך, הוא לא יחייך אליך. תרבות שונה. תבינו את זה, פשוט הבסיס הזה יהיה לכם יותר קל להתנהל בארצות הברית. כמו תמיד במערכות יחסים, צריך להבין את הצד השני, להבין את הקו מחשבה שלו, את שיטת העבודה שלו ואת הדברים שלו, במידה ואנחנו באמת רוצים לעבוד עם אותו גורם. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוכים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוכים נדל"ן. ואלברטיס.